אחד שבוע ואין מקד שנתיים ימים פרו חולים והנה עומד על היור והנה עם ליור עולות שבע פרות יפות מהעוברות בשר ותראינה באחו והנה שבע פרות אחרות עולות אחרינו מן היור רעות מראה ודקות בשר ותעמודנה אצל הפרות על שפת היור ותוכלנה הפרות רעות המראה ודקות הבשר את שבע הפרות יפות המראה והבריאות ויקץ פרו וישן ויחלום שנית והנה שבע שיבולים עולות בקנה אחד בריאות וטובות והנה שבע שיבולים דקות ושדופות קדים צומחות אחריהן ותבלנה השיבולים הדקות את שבע השיבולים הבריאות והמלאות ויקץ פרו והנה חלום ויהי בבוקר ותיפעם רוחו וישלח ויקרא את כל חרטומי מצרים את כל חכמיה ויספר פרו להם את חלומו ואין פותה אותם לפרו וידבר שר בשכים את פרו למור את חטאי אני מזכיר היום פרו קצף על עבדיו ויתן אותי במשמר בצער הטבחים אותי ואת שר האופים ונחלמה חלום בלילה אחד הנבאו איש כפתרון חלומו חלם ושם איתנו נער עברי עבד לשר הטבחים ונספר לו ויפתור לנו את חלומותינו איש כחלומו פתר ויקרא אשר פתר לנו כן היה אותי ישיב על קני ואותו תלה וישלח פרו ויקרא את יוסף ויריצוהו מן הבור ויגלח ויחלף סמלותיו ויבוא אל פרו ויאמר אל יוסף חלום חלמתי ופותרן אותו ואני שמעתי עליך למור תשמע חלום לפתור אותו ויען יוסף את פרעה למור בלעדי אלוהים יענה את שלום פרעה וידבר פרעה יוסף חלום נעמד על שפת היור וכו' ויאמר יוסף אל פרעה חלום פרעה אחד הוא את אשר האלוהים עושה הגיד לפרעה שבע פרעות הטובות שבע שנים הנה ושבע שמלות טובות שבע שנים הנה וכו' חלום אחד וכו' ויתב הדבר בעיני פרעה ובעיני כל עבדיו ויאמר פרעה אל עבדיו הנמצא חזה איש אשר רוח אלוהים בו ויאמר פרעה אל יוסף אחרי הודיע אלוהים אותך את כל זאת אין נבון וחכם כמוך אתה תהיה על ביתי ועל פיך יישק כל עמי רק הכיסא יגדל ממך ויאמר פרעה אל יוסף נתתי אותך על כל ארץ מצרים יוסף וכו' והרכב אותו בקרב משנה אשר לו וכו' יוסף הצדיק יצא כאן מבירה עמיקתא לאיגרא רמא שמעון לפני כן הוא היה בתוך הבור במצרים במצב קשה ועכשיו ברגע אחד הוא עלה לגדולה להיות משנה למלך כמובן שהכל מעט השם יתברך הצורה שבה עשה את זה השם יתברך מה שמפורש בפסוקים זה דרך החלום של פרעה אבל באריזל בספר שער הגלגולים כתוב עוד דבר שגרם את זה גם הוא כמובן מה שהם ברך שבאותו לילה נכנס בו ניצוץ נשמה מחנוך הצדיק יש לנו ב... פרשת בראשית בעשרה דורות שמאדם עד נוח פרק ה' אז הראשון זה אדם אחרי זה שט אחרי זה אנוש אחרי זה קנן אחרי זה מעללהל אחרי זה ירד והשביעי זה חנוך אז מה כתוב על חנוך? ויחי חנוך 50 שנה ויולד את מתושלח ויתהלך חנוך את האלוהים אחרי הולידו את מתושלח 300 שנה ויולד בנים ובנות ויהי כל ימי חנוך 50 שנה ו300 שנה ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים מה זה כי לקח? מה היה? יש שתי פירושים בזה פירוש ראשון כתוב ברש"י ויתהלך חנוך צדיק היה אבל וקל בדעתו לשוב להרשיע לפיכך מיהר הקדוש ברוך הוא בסלקו קודם זמנו וזהו ששינה הכתוב לכתוב ואיננו בעולם למלות שנותיו זאת אומרת יש כאן שאלה למה כתוב על כולם כתוב נגיד אצל האבא של חנוך אצל ירד כתוב היו כל ימי ירד 260 שנה או 900 שנה וימות אצל אדם הראשון אצל כולם כתוב וימות
ורק אצלו לא כתוב לשון וימות, אלא כתוב לשון ואיננו. גם בנוח, שהוא הצירי ברשימה, אז כתוב בפרשת נוח, בסוף פרקצת, ויקול עם נוח 900 שנה ו-50 שנה, וימות. ורק אצל חנוך, מתוך כל העשרה אלו, היחידי שלא כתוב וימות, אלא כתוב לשון ואיננו, ועוד, כתוב לשון כי לקח אותו אלוקים. יש פה שתי שינויים. אחד, במקום וימות כתוב ואיננו, ועוד, התורה מפרשת, למה איננו? כי לקח אותו אלוקים. על האחרים לא כתוב כי לקח אותו אלוקים. אז יש שתי פירושים. רש"י אומר שמצד אחד הוא היה באמת צדיק גדול חנוך, אבל מצד שני הוא היה קל בדעתו לשוב להרשיע. אז לכן הקדוש ברוך הוא מיהר לקחת אותו לפני הזמן, כדי שלא יתקלקל, שישאר שעד סוף ימיו הוא היה צדיק. אז לכן כתוב ואיננו ולא וימות, זה מלמד שזה היה לפני הזמן, וגם כתוב כי לקח אותו אלוקים, לקיחה לפני הזמן. אבל הרמב"ן כאן על התורה מביא פירוש שני בדבר, שהכוונה שחנוך עלה חי לשמיים, לכן לא כתוב הימות, הוא לא מת, ואיננו, לא מת, רק איננו, וזה כי לקח אותו אלוקים בלי למות, לקח אותו, העלה אותו חי לשמיים. וזה תלוי פה, יש פה שתי גרסאות בתרגום אונקלוס. כתוב בהליך חנוך בדחלתה דה השם ולאיתוי הרעילה עמית יתה השם. יש, זה גרסה אחת, הרי לא עמית, ויש גרסה שעלה לא גורסים, לכן זה נמצא פה בסוגריים. אבל לפי כל השיטות זאת אומרת חנוך היה צדיק. החנוך בפרשה כאן, בפרשת בראשית, האדם היחידי שכתוב עליו את הלשון הזה בפרשת בראשית, והתהלך חנוך את האלוקים, זה כתוב על, זה כתוב רק על, זה כתוב רק על, על חנוך. בפרשה הבאה, בפרשת נוח, כתוב לנו את זה גם על נוח, ואת האלוקים יתהלך נוח. אבל בפרשת בראשית היחידי שזכה להיכתב עליו את זה, זה חנוך. ויתהלך חנוך את האלוקים. לכל הדעות הוא היה צדיק גדול מאוד. השאלה רק, מה היה שהוא הסתלק בגיל מוקדם? האם זה היה מעלה שהוא עלה לשמיים חי בלי למות, או שכדי שהוא לא ירשיע הקדוש ברוך הוא לקח אותו רק בגיל, כבר בגיל שינצה מחי שנים, שיחסית לדורות ההם זה היה נקרא גיל מוקדם. על כל פנים, אז בכל הדעות חנוך היה צדיק גדול, ובפרט לדעה שהוא עלה לשמיים חי. אומר האריזל שבאותו לילה יוסף הצדיק, באותו לילה שפרו חלם את החלום, יוסף הצדיק נכנס בו ניצוץ מהנשמה של חנוך, ועל ידי זה יוסף עלה לגדולה. הנשמה הזאת של חנוך היא נשמה גבוהה מאוד, ויוסף עלה לגדולה על ידי הניצוץ הזה של הנשמה שנכנס בתוכו. כל המשך הדברים שהיה זה תוצאות של זה. יש לנו כאן ללמוד כלל גדול מאוד. יש לאדם כל מיני בעיות, כל מיני מצוקות, כל מיני סוגים, כל מיני עניינים. צריך לדעת שנכון שאפשר לנסות לחפש פתרונות בכל מיני צורות, אבל הרבה פעמים אם הבן אדם יזכה לניצוץ חדש של נשמה גבוהה שלא היה לו קודם, ממילא כל המצוקות וכל הצרות האלו הכל יתהפך לטובה. שמעון, זה קור או חום?
ממילא הכל יתהפך לטובה. ואיך אדם זוכה לניצוץ של נשמה חזקה, נשמה גבוהה? כמה שאדם יותר מתאמץ בעבודת השם יתברך, אז מהשמיים יותר ויותר נותנים לו את זה. אז יוצא שבאמת הרבה פעמים הרבה בעיות שבן אדם מחפש להם פתרון בכל מיני דרכים שונות ומשונות, לפעמים חייבים לחפש, יש דברים שיש עליהם את חובת ההשתדלות, אבל הרבה פעמים על ידי שבן אדם מתאמץ יותר בעבודת השם, על ידי זה הוא יכול לזכות לזה. כעת, בזכות מה זכה יוסף באמת לניצוץ הזה של חנוך? אז היה כמה דברים, אבל הדבר המרכזי זה על ידי השמירה שהוא שמר את עצמו מלהיקשר עם אשת פוטיפר. ואומר הגר"א, בביאור הגר"א לתיקוני זוהר, שגם חנוך שזכה למה שזכה, והשמיים זכה למלוך על מלאכים רבים, אומר זה בזכות שבדור המבול שהיה דור של פרוצים הוא שמר את עצמו בקדושה. ואומר הגר"א שכל אדם ששומר את עצמו בקדושה יזכה לעתיד לבוא לשלוט על הרבה הרבה מלאכים. ואם האדם זוכה באמת לקבל ניצוץ של נשמה חדשה שלא היה לו קודם, אדם צריך מאוד מאוד לשמור את עצמו מהכעס. כתוב באריזה שעל ידי כעס עלול חס וחלילה הנשמה של האדם להתחלף. אפילו הנשמה הבסיסית של האדם עלולה להתחלף על ידי כעס. אבל בפרט נשמות שבאו כתוספת, יותר ויותר צריך שמירה מהכעס כדי לשמור שהם לא יעזבו אותו. והרבה פעמים דווקא בשעה שאדם זוכה, הוא אמור לזכות לנשמה חדשה, דווקא אז מזדמנים כל מיני ניסיונות גדולים על כעס, כי כוחות הרע מחפשים איך לחטוף את הנשמה הזאת. שאמר פעם שזה הסיבה אולי שמצוי בהרבה מקומות שביום שישי אחרי צהריים יש כעס ומריבה. למה? בגלל שבאותו זמן מגיע הבחינה של תוספת נשמה של שבת, אז כוחות הרע מנסים לחטוף את זה. אז צריך מאוד מאוד, דווקא האדם צריך לראות כשמזדמן לו כל מיני סיבות לכעס, לחשוב מי יודע, אולי עכשיו בשעה הזאת הוא זוכה לקבל איזה חלק של נשמה חדשה, איזה ניצוץ של נשמה קדושה, ועלול להפסיד את זה על ידי הכעס, לשמור את עצמו מבחוץ. וההפסד, אם אדם מפסיד ניצוץ של נשמה חדשה, זה ממש הפסד גדול מאוד, כי ניצוצות כאלו או חלקים כאלו של נשמות קדושות, של צדיקים קדמונים, יכול לעזור לבן אדם עזרה עצומה מאוד מאוד בעבודת השם. קראנו כשפרעה אמר לו יוסף, ואם פרעה יוסף חלום חלמתי ופותר אין אותו, ואני שמעתי עליך למור תשמע חלום לפתור אותו. מה אמר לו יוסף? ויען יוסף את פרעה למור, בלעדיי אלוהים יענה את שלום פרעה. אומר רש"י, בלעדיי אין החוכמה משלי, אלא אלוקים יענה, ייתן ענייה בפי לשלום פרעה. העניין הזה זה דבר גדול מאוד. כמה שהאדם יותר מרגיש שהחוכמה שיש לו זה לא משלו, זה מתנת השם, אז הוא יכול יותר לקבל חוכמה גבוהה. הגמרא אומרת במסכת נדרים דף עין עמוד ב', ששאלו אנשי אלכסנדריה את רבי יהושע בן חנניה, מה יעשה אדם ויחכים? אמר להם, ירבה בישיבה וימעט בסחורה. דהיינו כמה שיותר להתמיד בתורה, כמה שיותר למעט בענייני עולם הזה. אמרו לו, רבים עשו ולא עלתה בידם, הרבה עשו את זה ולא נהיו חכמים גדולים בתורה. אמר להם, מבקש רחמים ממי שהחוכמה שלו, שנאמר כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. מה הכוונה של הדברים? דבר ראשון, כפשוטו, שכדי לזכות להצליח בתורה לא מספיק ההתמדה בתורה, צריך גם להתחנן על זה לשם ברך, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. אבל בכלל כוונת הגמרא שכשאדם מרגיל את עצמו להתפלל על החוכמה בתורה, אז הוא מרגיש שהחוכמה היא מתנה מהשם, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. כשאדם מרגיש שהחוכמה שיש בו
זה לא כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אלא זה מהשם יתברך. אז החוכמה שלו יותר מחוברת להשם יתברך, ואם החוכמה יותר מחוברת להשם יתברך, אז הכוח של החוכמה הולך ומתרבה. ולא רק שהכוח של החוכמה הולך ומתרבה, אלא על ידי זה יש הערה רוחנית בחוכמה, שהתוצאות של החוכמה הזאת יהיו טובות מאוד. כמו שאנחנו רואים כאן אצל יוסף, התוצאות של החוכמה שלו, שהשם נתן לו לפתור את החלום לפרעה, מה היה התוצאות של זה? תוצאות עצומות. על ידי זה הוא יצא מהכלא, על ידי זה הוא עלה לגדולה למלוך על כל ארץ מצרים, על ידי זה חזרו אליו יעקב ומשפחתו, על ידי זה הוא זכה לכל מה שהוא זכה עם יעקב אבינו, וזכה להציל נפשות רבות, הכל נזקף לזכותו. הכל היה תוצאה של אותה חוכמה שהשם יתברך נתן לו איך לפתור את החלום לפרעה. אבל כשהיה לזה כזה לו תוצאות גדולות, זה היה בזכות שיוסף הצדיק קישר את החוכמה לשורשה, קישר את החוכמה להשם יתברך. ויען יוסף את פרעה לאמור, בלעדי אלוהים יענה את שלום פרעה. הוא לא רק אמר אלוקים יענה את שלום פרעה, הוא הוסיף מילת בלעדי, זה עוד דבר שני. לא רק לקשר את החוכמה לשורשה לבורא, אלא להרגיש אנחנו כלום. כמה שאדם מלבד שהוא מרגיש זה מהשם, שהוא מרגיש שזה רק השם, אז הכוח של הנפלאות של זה הוא נטול גבולות. כל עוד שהאדם מרגיש השם והוא, אז עדיין אם אדם חושב שזה רק משלו, אז ממש מחסיר את ההערה האלוקית מזה. אם אדם חושב השם יתברך נותן לו את החוכמה, אז זה כבר טוב. אבל עדיין, כיוון שמעורב במחשבתו גם הוא, אז, והוא הצינור של החוכמה הזאת, אז במידה מסוימת עלול להיות שהמגבלות של הצינור מגבילות את הכוח, עד איפה התגלגלו הדברים מכוח החוכמה הזאת. אבל כשהאדם מלבד האלוקים יענה את שלום פרעה, מוסיף על זה את הבלעדיי, אני כאן לא בעסק בכלל, זה רק השם יתברך, אז הכוח של החוכמה הזאת הוא גדול מאוד. יש לזה כוח מלבד העוצמה של החוכמה, גם מה יפעל מכוח החוכמה הזאת, מה יהיו התוצאות של זה, זה באין קץ של האורות העליונים. קראנו בפסוק ויאמר פרעה אל יוסף, אחרי הודיע אלוהים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. מה הפירוש של לשון פה אחרי? לפי דרך הפשט הכוונה, כיוון שאני רואה שהשם הודיע אותך את כל זה, אין נבון וחכם, אין נבון וחכם כמוך. אבל לפי פירוש האריזה שהבאנו קודם, שיוסף באותו לילה קיבל את הכוח הזה, אז המילה אחרי מתפרשת הרבה יותר טוב, זה כפשוטו. מאחרי שהשם יתברך עכשיו בסיפור הזה של החלום נתן לך את מה שנתן לך, אז אין חכם ונבון כמוך. וזה מרומז בלשון הפסוק, המילה הודיע בכתיב חסר, בלי יוד, כתוב גם שבפסוק זה כתוב עם יוד, אבל כתוב ברמה מפנו בספר עשרה מאמרות, כמובן ספר עשרה מאמרות, שלא בספר הרמה מפנו כתוב שאת הדרשות של גימטריה, לפעמים אפשר לעשות גם בכתיב חסר, אפילו אם הפסוק כתוב עלה. המילה הודיע זה בגימטריה 85, בלי היוד. והמילה חנוך זה 84, עם הכולל, זה 85.
ואומר פה יוסף, אחרי הודיע, אחרי שנכנס בו הנשמה, הניצות של הנשמה של חנוך, אחרי הודיע אלוקים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. בהמשך הפרשה בפרק מבית בסיפור של אחי יוסף שבאו אליו, אז אחרי שיוסף אמר להם שהוא חושד אותם במרגלים, אז כתוב בפסוקים כ"א וכ"ב, ויאמרו איש אל אחיו, אבל השם יום אנחנו על אחינו אשר ראינו צרת נפשו והתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. ויען ראובן אותם למור, הלא אמרתי עליכם למור אל תחטאו בילד ולא שמעתם וגם דמו הנה נדרש. אז זה פעם ראשונה שכתוב בתורה שהם עשו תשובה על המחירה של יוסף. ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו על אחינו אשר ראינו צרת נפשו והתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. ויען ראובן אותם למור, הלא אמרתי עליכם למור אל תחטאו והילד ולא שמעתם וגם דמו הנה נדרש. אחרי זה הוא שלח אותם, ואז כתוב בפסוק כ"ח, ויום אחרי שויפתח אחד את שקו והוא מצא את הכסף, מי זה האחד? אומר רש"י זה היה לוי. ויפתח האחד את שקו לתת מספו לחמורו במלון, וירא את כספו והנה הוא בפי אמתחתו, ויאמר אל אחיו ושב כספי וגם הנה באמתחתי, ויצא ליבם ויחרדו איש אל אחיו לאמור מה זאת עשה אלוהים לנו. זה הפעם השנייה שכתוב שכתוב כאן לשון של תשובה אצלהם, וזה במציאה של הכסף באמתחתו של לוי, אבל השאר עוד לא ראו, זה רק אחד. בהמשך כשהם הגיעו לארץ ישראל, זה היה בפסוקים מה שקראנו כ"ז וכ"ח, אחרי זה בפסוק למדי, ויהי הם מריקים שקיהם, והנה איש צרור כספו בשקו, ויראו את צרורות כספיהם המה ואביהם ויראו. זה עוד פעם הפחד שתפס אותם. מקום רביעי שיש זה בסוף הפרשה בפרק מ"ד, אחרי שהגביע נמצא באמתחת בנימין, כתוב בפרק מ"ד פסוק ד"ז, ויאמר יהודה מה נאמר לאדוני, מה נדבר ומה נצטדק, האלוהים מצא את עוון עבדיך, איננו עבדים לאדוני גם אנחנו גם אשר נמצא הגביע בידו. זה המקום הרביעי, האלוקים מצא את עוון עבדיך. מקום חמישי יש אחרי פטירת יעקב אבינו בסוף פרשת ויחי, אז כתוב כתוב ויצבו אל יוסף למור אביך ציווה לפני מותו למור, כה תאמרו ליוסף אנא סנה פשע אחיך וחטאתם כי ראה גמלוך ואתה סנה פשע עבדי אלוקי אביך, ויבק יוסף בדברם אליו. זה מקום חמישי. מה העניין פה של החמש פעמים האלו? הדברים האלו היו לתקן את נשמתם מהחטא
של מכירת יוסף. הנשמה נחלקת לחמש בחינות: נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, שמכוון כנגד עולמות עשייה, יצירה, פריאה, צילות ואדם קדמון. והם היו צריכים לתקן את הפגם בכל החמישה בחינות האלו. הארבע פעמים הראשונות זה כנגד הנפש, רוח, נשמה, חיה ועשייה, יצירה, בריאה והצילות. וכשהם תקנו את זה, כבר זה הספיק כדי לחבר בחזרה את יעקב עם יוסף וכל השבטים. בבחינה החמישית הפגם היה יותר בדקות, ולכן שם את זה לא היה צריך לתקן קודם. אבל השלמות של התיקון אחרי פטירת יעקב אבינו, אז היה צריך לתקן גם את זה. את בפעם הראשונה כתוב, איפה שקראנו, אז זה כתוב, יש הרי חטא ואבון ופשע. חטא זה שוגג, אבון ומזיד, ופשע זה מרידה. בפעם הראשונה בפרק מבית פסוק כ"א, פסוק כ"ב, כתוב, היען ראובן אותם למור, לא אמרתי עליכם למור, אל תחטאו וילד ולא שמעתם, וגם דמו הנה נדרש. בפעם הרביעית כבר כתוב לשון יותר חריף, ויאמר יהודה, מה נאמר לאדוני, מה נדבר ומה נצטדק, האלוקים מצא את עוון עבדיך. מה העניין? כדי לתקן יותר גבוה עד עולם האצילות ועד בחינת חיה, היה צריך מצידם התייחסות יותר חריפה אל האווירה. לא להתייחס אל זה כאל שגגה, אלא להתייחס אל זה כאל מזיד. האלוקים מצא את עוון עבדיך. ולתקן בבחינה הגבוהה ביותר, ביחידה ובאק, אז זה היה צריך יותר מזה. אנא סנה פשע אחריך. להתייחס את זה כמו אל פשע, גם שוודאי שהם לא כיוונו לשם מרידה, גם לא במזיד אלא בשוגג, אבל להתייחס את זה בחומר כמו אל פשע. כמה שאדם רוצה לתקן במקום יותר גבוה, התשובה צריכה להיות בעוצמה יותר חזקה. יותר להתייחס בחומרה אל העבירה, להבין יותר כמה חמור העניין ללכת נגד רצון השם יתברך. ועד אחד הדברים מגיעים אפילו בתחילת הפרשה אצל שר המשקים, שבסך הכל הוא לא היה פה צדיק גדול ולא, אבל בכל אופן דרכו התגלגל הישועה. אז בסוף פרשת וישב מה כתוב, לו זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו. ופה אחרי החלום של פרעה, אז מה כתוב? וידבר שר המשקים את פרעה לאמור, את חטאי אני מזכיר היום. אז יש מפרשים, הוא הרי את חטאי התכוון על העניין של מה שהיה עם פרעה, אבל שהכוונה מהשמיים ניתנו לנשמתו להגיד את הלשון הזה, שיש בזה בחינה של וידוי, לנקות משהו את הנשמה, שרק אז הוא יכול להיות צינור אל השפע הגדול הזה, להביא לגאולת יוסף. יש לנו מכאן ללמוד, כשאדם רוצה שזה זכות תתגלגל על ידו, או איזה מדרגה גבוהה שהוא רוצה לזכות, כמה שהוא יותר ינקה את עצמו מכל חטא, על ידי זה יוכל יותר הדבר לבוא על ידו. נדגיש רק מה שדיברנו לגבי השבטים, על החמש בחינות של הוידוי שהיה להם, אז זה כמובן הכל לפי ערכם, זה לא במושגים שלנו. אנחנו חלילה לנו מלחשוב שבמושגים של החטאים שלנו יש, היה אצל הקדמונים זה הכל בדברים בדקות שלמעלה בדרגתנו. אבל כל פנים, כמה שהאדם יותר מתקן את עצמו בתשובה, על ידי זה הוא יכול לזכות יותר בין לאורות הרוחניים ובין לישועות בכל העניינים. שמעזור שנזכה כולנו כמה שיותר תקרב לשם ברך, כמה שיותר תחבר לתורה הקדושה, שמעזור שנזכה כולנו לבינם דמוקדש מרב אמינו אמין, ביד משיח תזכה מרב אמינו אמין.